אז מה קורה גיימרים? כאן יואב, וברוך הבא לעוד פרק של BSMP, BSMP פרק 2, ואני עשיתי כמה התקדמות אוף קמרה, אנחנו התקדמנו ממש מהר, זה עברו כמה ימים, מאז הפרק האחרון, וזוכרים שאני אמרתי לכם בפרק הקודם, אנחנו בפרק הבא כבר נצחו את האנדר דרגון, אז כן, הם ניצחו את האנדר דרגון, וגם אני הייתי שם, ואני עזרתי לנצח את האנדר דרגון, והשגתי כמה achievements של האנד, ו... אני לא הסקתי להתראה, ואני מעייתי כבר פעם, שלוש פעמים נראה לי, ואיבדתי את כל הדברים שלי. הם יום אחרי, ואני אתכונן גם הבוקר של היום אחרי, שבתחנו את הסרבר, הם כבר נצחו את האנדר דרגון. אז אני ציפיתי שהם נצחו את האנדר דרגון מהר, אבל לא עד כדי כך מהר. בעצם אנחנו התחלקנו לקבוצות, בעצם יש לי כבר סטארטר בייס שעומר בנה לי, והקבוצה שלנו זה, נו, אני, עומר ואריאל, שזה משחק ששתנו עוד דווקא אונליין, וקוראים לנו... אלף האדם, בגלל שעומר הוא אלף, ואני ואריאל בני אדם, אז אלף האדם, אני חייבתי לשם הזה למען האמת. עשינו את החוות השוגר קיין הכי ענקית שאני פעם ראיתי. אתם בטח ראיתם מהפרק הקודם שאני אספתי מלא שוגר קיין, אז זה הלך לטובה. אנחנו יכולים למכור את השוגר קיין הזה ללבריריאנס שלנו. אז כן, יש לנו חווה של הרבה מאוד דברים, יש לנו חווה של פאמפקין, שאני... זה מצחיק, כי אני דווקא רוצה לדעת עוד מעט. ותפוחי אדמה וגזרים וכן, כל מה שאנחנו בערך צריכים כדי לעבוד את הוויאג'ר שלנו. אז כן, אריאל כבר התחיל לעבוד על המגה בייס שלו. בעצם אנחנו עשינו טים רק להתחלה, לסטארטר בייסים, אבל אני תכננתי לעזוב אותם כשאני אעשה את בייס גדול, אבל עומר אריאל החליטו שהם רוצים לבנות בייס ביחד. ו... אריאל השיג מלא מטריאל, אז הוא חצב כל כך הרבה דיפ סלייט ובנה חומה ענקית מסביב לכל זה, וכאן גם יש את הווילג'רים שלנו שזה הכי בטוח בשבילהם, כי אנחנו יכולים לעשות פה ריידים והם כל כך בטוחים, אתם לא מבינים, זה עד לכאן, וגם יש פה קירות והכל, וגם אם איכשהו יגיעו לשם לכאן זומבים, הם לא יכולים לטפס מעל זה, אז רק אנחנו יכולים, וגם הווילג'רים לא, זה די טוב. אז כן, אריאל עשה ריווייב לכמה מהם, לכן זה יש דברים בשבילו אמרלד אחד. אבל כן, יש לנו ויליג'ר מנדינג, אבל יש לנו גם ארמור סמית וקלריק, שזה הולך די טוב. אנחנו יכולים למכור את השוגר, את הפייפר אליהם, ולהשיג מזה מלא אמרלדס, שאנחנו לא ממש צריכים, כי אנחנו פשוט שהוא יקנה לנו את הכל באמרלד אחד. ולמה שלא, פשוט נצטרף אליהם לשיחה? ואני אראה מה הם עושים. זה פעם ראשונה ששומעים אותך בערוץ שלי, אריאל. יש! כפי שאתם רואים, עומר ואריאל בנו פה אקווריום. הם עבדו מאוד קשה על המקום הזה. עדיין עובדים. זהו, אני יודע, אני מדמיין שזה הולך להיות ממש יפה ברגע שהם יסיימו את זה. אוקיי, היי, יואב מעריכה כאן, ואני ממש מצטער שאני מפריע לסרטון, אבל... טבלה. הנה טבלה. בכל מקרה, אתם לא מהסרטון. נראה אתכם בפעם הבאה שאני אחזור או משהו כזה. אוקיי, ביי. אוקיי, אז בשביל ללכת לקבוצה השנייה צריך ללכת ל-600 על מינוס 100. הופה, הנה זה. הבית שלה, אני כבר יכול לראות חלק. הם גרים באבנדד ויליג'. לא היה להם פה ויליג'רים. זה מצחיק, כי בהתחלה עלינו לא היה ויליג'רים, והם השיגו ויליג'רים, והרבו אותם והכל, ואז כולם מתו בגלל הזומבים. ואז אנחנו עסקנו ויליג'רים, עכשיו, ולהם היה ויליג'רים ולנו לא היה, עכשיו לנו יש ויליג'רים ולהם אין. זה האינצ'אנטינג רום, כאן יש להם פול אינצ'אנטינג דבל, אבל גם לנו, ולנו היה קודם, אז אנחנו לא צריכים את זה. זה הבית של תומר, יש כמובן שם איתה אדומה, כתומה, אז אהוב עליו. זה היה, מסתבר שזה הטורצ' האהוב על אריאל, מסתבר, לא יודעת את זה. ויש לו את הגולדן ג'ספלייט הזאת שהיא פשוט אימנדינג. טוב, אז יש לי משהו שאני רוצה להסביר לכם. אני אוהב מלונס, אני צופה בוואדזי שהוא פשוט מכור לוואד מלונס, אני עושה הרבה דברים ש... אני פשוט חושב שהם מאוד שימושיים, אפשר לראות אתם ככה, יש הרבה סוגים של מלונס, ואני אוהב להשתמש בהם, ואני מאוד מעדיף אותם, על פאמפקינס. ואני אף פעם לא חשבתי על העובדה שיש לנו פאמפקין אחד גדול בסרבר, והוא מעדיף פאמפקין. אז כדי להראות לו את ה... חיבה שלי למלונס, אני החלטתי לעשות משהו. בגלל שאני אוהב כל כך מלונס, אני החלטתי להפוך למלון. כן, אני הולך לבוא לפאמפקין ולחשוף בפנו את הישות האמיתית שלי,
שהיא מלון, ואני הולך להתחרות בו. אני פשוט רוצה להראות עד כמה אני מתנגד למה שהוא מאמין בו. זה אני, מלון כתום. התרגלו, אני עכשיו מלון. המלון הזה נראה ממש רע על הסקין שלי, אבל אני אצטרך להתמודד עם זה. ואני אבוא אליו במסקין הרגיל שלי, ואחזור בשנו את הישות האמיתית שלי. אבל קודם, בואו נחפש מקום לבייס שלי. וכן, נראה לי שזה זה, נראה לי שכאן זה האזור שבו אני אבנה את הבייס שלי. זה יחסית שטוח, אני מניח שאני יכול לשטח עוד. אני אבדוק באיזה לבל אני בעצם רוצה שתהיה הבייס שלי. אולי אני רוצה לראות את כל ההר הזה. אבל כן, חוץ מזה זה דווקא נראה טוב, זה קרוב למקום הזה. נוכל להיות גשר. ומצאתי. טוב, בואו נתחיל לשטח. אוקיי, נראה לי ששיתחתי מספיק ומדי לפרק הזה. כפי שאתם רואים, אני גם עשיתי אאוטליין לאיפה שאני רוצה שאני אעשה את הבייס שלי. ונראה לי שזה די טוב. זה 100 כאן על 50 כאן. זה רציתי לעשות 100 על 100, אבל זה מתנגש עם הבייס הזה. האם זה מגה? לא. כנראה שזה לא יהיה מגה בייס. הפירמידה שלי היא כן הייתה מגה בייס, זה היה 200 על 200 וזה היה עצום. זה כנראה שזה לא יהיה, אבל הבייס הזה הוא לא לגבי הגודל, הוא יותר לגבי היופי. זה גם מה שאני הולך לעבוד על הבייס הזה לפרק הזה. אבל נראה שזה כל מה שיש לנו זמן בשבילו לסרטון הזה. אם אהבתם, שימו לייק, אם לא, אז אתם לא חייבים. אז אני חושב שעשינו מספיק, ולצערי פאמפקין לא היה אונליין, אז לא יכולתי להראות לו את המראה האמיתי שלי. ואני כנראה אצל... אני רוצה להראות לו את זה לפני שאני אעלה את הסרטון הזה, אז אני אצלם את התגובה שלו. ו... כל פעם שהוא רואה מישהו על מקום שאפשר ליפול ממנו, הוא ישר דוחף אותו. אז כן, זה שצפיתם, וזהו, זה סוף סרטון. אוקיי, אז אני בדיוק סיימתי את הסרטון שלי, ואז פאמפקין הגיע. ואמרתי שאני חייב להראות לו מה שהסברתי לכם את חייזות ב... התחלת הסטון שלי, ומה שאני רוצה להראות לך זה שאני מתנגד אליך. אני מתנגד למה שאתה מאמין בו. במה אני מאמין? אני מתנגד לך ואני לא מסכים למה שאתה מאמין בו. ואני החלטתי שאני... ואני רוצה להגיד לך משהו. אני מעדיף מלונס על פאמפקינס. אז אני הכנתי את מלון כתום. אז בבקשה, אל תהרוג אותי. אני לא רוצה להתחיל מלחמה. אני רק רוצה לעשות משהו קטן, ואני חושב שבמקום שנפתור את זה כמו כאילו במלחמה, שזה יהיה סתם חסר תועלת. אני לא רוצה לפגוע בך. אני פשוט מתנגד לדעה שלך. אז חשבתי שנוכל לעשות תחרות קטנה. חבל שאין לי זמן לזה בפרק הזה. אז אם אתם רוצים לראות את התחרות הזאת, תחכו לפרק הבא. אבל רגע, אתם רק למוזר שאני אדבר. אני הולך להרוג אותו, רק שתדעו. לא, אתה לא הולך להרוג אותי, אנחנו... חברים טובים, אתה אפשר לעמוד אחד לדעת, לא, אל תהרוג אותי, אל תהרוג אותי. שמע, אני פשוט מעדיף. כן, חברים טובים. כן, אנחנו רק צריכים לפתור את זה בינינו,
בדרכים שלנו, במקום להתחיל מלחמה, זה לא ילך טוב. אז אם אתם רוצים לראות את זה, אולי גם פמקין יצלם את זה בפרק שלו, אז אם אתם רוצים לראות את זה, אז תרצפו בסרטונים שלנו, ואני צריך לברוח על החיים שלי. אז תראו, נראה אתכם בפרק הבא, ביי!